שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים, אתכם שוב יגאל מיגאל סמאצ'ויז עינב ואיתי המלך. היום יש לנו עוד להיט מילדית, אנחנו הולכים להביא לכם משחק כיפי ומלחיץ, מקפיץ, משחק מטורף שנקרא השועל בלול התרנגולות. לפי תור כל אחד יצטרך להכניס למכנסיים של השועל שלנו תרנגולות, ומי שעשה את זה ואין לו מזל, אתם תראו משהו מגניב קורה. טוב, אני פותח את הקופסה ונמשיך. חברים, אז איך משחקים? מאוד מאוד פשוט, זה השועל שלנו, אנחנו הרמנו לו את המכנסיים, יש לו מלא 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 כיסים, אנחנו צריכים בכיסים האלה למלא בתרנגולות. מתחילים מהצעיר ביותר, איתי יתחיל, הוא יזרוק, אוקיי? ואם יצא לו אחד, הוא ייקח תרנגולת אחת ויכניס במכנסיים. אם שתיים, הוא יכניס שתי תרנגולות במכנסיים, וכל פעם אחרי שמכניסים למכנסיים, לוחצים על הראש של השועל. אם וכאשר השועל מפיל את כל התרנגולות, מהר מאוד כל אחד עם יד אחת צריך להתחיל למלא את הלול שלו בתרנגולות, והראשון שסיים חמש ניצח. אם לא הספיקו לנו העופות בשביל התרנגולות בשביל למלא את הלול, ממשיכים לשחק. מוכנים? איתי תזרוק. כמה? שתיים, קדימה. בתוך הכיס, קדימה. עם שתי ידיים בשביל. אחת. קדימה. שתיים. זה אופי, עכשיו. כמה פעמים? אחת. מעולה. עכשיו, הנה, אבל אתם מפתקים על השם. איך ה... באיזה כיס שאני רוצה? מה שאת רוצה. אוקיי, ואחד. אני. זורקים. איזה לחץ. תורך. אחד. זורקים. אחד אחד, אחד אחד, וללול, וללול, וללול. אוקיי, נפל משהו? כן, לא. לא? איזה לחץ. לאן? תראו, הרגנו את השועל. הוא נפל. אה, זה מה שקורה כאילו? זה מה שקורה. אוקיי, אף אחד לא מילה לול. לי יש שניים, לעינב יש שניים, ולאיתי יש אחד. עכשיו תורך. עכשיו, מי עכשיו היה איתי? אז עכשיו תורך, כן. רגע, בוא נעלה לו את המכנסיים. תגיד, אתה לא מתפדח ככה להתפשט לפני כולם? תגיד לשועל, תקשיב, איזה מהירות זה קורה? זה מטורף. אוקיי, מוכנים? כן. אחד. בוא נשים את זה פה. לא, שלא ניקח אותם בקרוב. אוקיי. בסדר, שלא נתבלבל. לא? איתי. לא. כיוון השואה. אחד. תודה. אני יודע. מוכנים? נכון, זה מלחיץ. לא, עכשיו תסתרף לי על מתן. אחד. אחד אחד לתפוס, לא להשתגע. אחד. אני מודה, עכשיו זה יקרה. שתיים, זוז מפה! מה? אני מלא גם מפה קצת. מה אכפת לי? איתן, בלי לחץ. מוכנים? כן, יאללה. אחד אחד. איתן, אתה עייפת את הדגולת לרצפה. נכון, יש לי דגולת לרצפה. איתן, אתה לא יכול לקחת את הטלת. בסדר? טוב, אצל מי זה קרה? אצלי? כן. עכשיו תור של איתי. איך איתי הגיעה ארבע? תגיד לי. תריד אחר. טוב, יאללה, אנחנו ממשיכים הלאה. בינתיים אנחנו בשוויון. בינתיים כולם בשוויון. שלוש, שלוש, שלוש. שלוש, שלוש, שלוש. איתי צריך לתפוס שתיים בסיבוב הזה, אוקיי. רגע, אני רוצה, שנייה אחת, שאת התרנגולות האלה נרחיק אותן קצת, שזה יבלבל אותנו. ויאללה. שתיים. עם יד אחת. יד אחת. הבנת אותי? לא אבו מודו. נכון, לקחתי מיד אחת איתה. לא, לא אהבתי לך. לא לעצבים שלי. אחד, מי יודע? אחד! אני יודע. טוב, בכיס הזה. מוכנים? כן. אחד, מי יודע? שים שם בכיס מקדימה, בדיוק, לך יש את הגישה. אני אשים קדימה. זה חייב לקפוץ עכשיו, גרע, לא, ממש. חכי, אל תלחצי ידיים, יא. אבא, זהו. שניים, וואו. מה זה בשניים? זה הרבה כבר! למה קוראים אליי? לא, לא, אני מסובב אותו חזרה. מוכנים? מה? תגברו את הרגלות. עכשיו יצא לי שלוש. אין שלוש. אין שלוש. טוב, עכשיו יש לו מספיק לסיים את המשחק. חכה, אל תלחץ.
עדיין? יאללה. מה? די, עכשיו זה אצלי. יאללה. יש את הרדקות אחת, יכולה לא לזרות. תקעו. אוקיי, אתה לא מוכן לשחק עם זה, זה מטריף אותי. טוב, השואה לגנב שלנו חברים, הם ניצחו, כמעט כולם מילאו את הלול. אני חושב שצריך לשחק על זה בתוך איזושהי מסגרת. כן. אוקיי? כי התרנגולות האלה יפות לכל הכיבודים. משחק ממש ממש כיף, ממש מגניב, ממש מלחיץ. אוקיי? אני כאילו, הלב שלי זהו במכנסיים, ביחד עם המכנסיים שלו. ירדו למחתנים. אוקיי, חברים, משחק הזוי, נכון? משחק הזוי. שימו לב באיזה קצב נלמים המשפסיים, זה משהו כאילו מטורף. אני אפיל את זה כדי שלא תבעלו. כאילו, אני אחד לבד. תסתכלו, יאללה. זה לא עובד. אוקיי, יאללה. עכשיו אני נעלם. הזוי, חברים. טוב, ספרו לי בבקשה בתגובות מה אתם חושבים על משחק השועל בלול תרנגולות המטורף הזה. אם אהבתם את הסקירה שלנו, שימו לנו לייק! נכון, נבהלתם קצת, נכון? תודה. כאן אתכם יגאל מיגאל סווייט צ'וייז ועינב שלא יודע לחכות לדורו. תודה שאתם איתנו, וניפגש בסיכום הבא. ביי!